האדם שדבר על לשון הרע, סימן שהוא היה לו שכל. אם היה לו שכל, אני מדבר על לשון הרע, לא מדבר על לשון הרע. יש בעל הבית לעולם. מבטיח לכם שהבעל הבית בעולם, הוא יודע הכל, הוא שומע הכל, הוא רואה הכל, והוא מניק את הכל, והוא יחליט מה לעשות. אתה, מה לך לדבר על מישהו? מה זה העניין שלך? מה זה העניין שלך? אם אתה יודע שיש בעל הבית לעולם, אז מה אתה מדבר? יש בעל הבית, הוא יודע, הוא שומע, הוא רואה, הוא יודע הכל. הכל הוא יודע. על כולם. אז מה אתה צריך לדבר? אז אתה כסיל. איך אומר משנה? מוציא דיבה, הוא כסיל. מי שמדבר לשון הרע, הוא כסיל. אין לו שכל. אם יש לו שכל, למה לדבר על מישהו? מה זה שייך לי בכלל? אין עוד בדור. מה יש לדבר על מישהו בכלל? אם אתה מאמין שאין עוד בדור, אף אחד לא יכול להזיק לך, אז מה אתה מדבר על מישהו? אתה פחד ממישהו? מה? כל זה כסילות. חוסר אמונה.